שלום חברות שלום ג'ורג'יה, רגע התחלתי להקליט, עוד לא התחלתי להגיד מילה, את כבר באה? טוב, אז בואי. אז ג'ורג'יה רוצה להיות גם כנראה כוכבת רשת, נכון ג'ורג'יה? כן, בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשמיני ביולי 2016. יום שישי, שיהיה לנו וויקנד נחמד, תודה שאתם מקשיבים קודם כל. אנחנו מתחילים דווקא עם השמש היום, השמש עומדת במולות לפלוטו באופן מדויק, ימים שאנחנו משתנים, מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו עושים משתנה, ימים של שאלות עמוקות, של שאלות עמוקות שמובילות איתנו לתובנות, שמובילות איתנו לשינוי של איך שאנחנו פועלים בחיינו, של מה שמרכיב את היום שלנו, של מה שמרכיב את היצירה שלנו, לא להפנות לצופים את הטוסיק. ככה, זה לא מנומס. כל זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו מדברים באספקטים של מערכות יחסים, ונוס כבר לא במרובה לאורנוס, יש יותר סבלנות, והיא במשולש לחירון, אנחנו יכולים לרפא דברים עכשיו. אנחנו יכולים לעשות קשרים מול, לבנות קשרים במקומות שנפער בהם סדק, שנפער בהם פער. אנחנו יכולים באמת להתקרב בחזרה. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, התקשורת המילולית, המחשבות והניווט בחיים, לא לשרוט, נמצא גם הוא במולות לפלוטו. אנחנו יכולים לדבר על הנושאים הכי עמוקים עכשיו ולהעביר את המסרים בצורה הכי חודרת. וזה אומר שאנחנו צריכים להיות גם מאוד אחראים עם המילים שלנו, כי המילים שלנו חזקות מהרגיל, אנחנו משפיעים מאוד עם המילים שלנו. ולכן אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אכזריים, אנחנו צריכים להיות לא קשים מדי, אנחנו צריכים למדוד את המילים שלנו, טוב טוב ולהבין שכרגע ההשפעה שלהם היא מאוד עמוקה. ואם אנחנו מדברים על הירח היום, הירח בבטולה, המוח שלנו חד, אנחנו מסתכלים על כל הפרטים הקטנים, אנחנו יכולים להיות פרפקציוניסטים וביקורתיים מהרגיל, והוא במרובה לשבתאי בערב, זמן שאנחנו פחות עם ביטחון עצמי, יותר חסרי ביטחון, יכולים להרגיש קצת פחות טוב אל מול גורמי סמכות, גם אם אתם עובדים ביום שישי בערב, זה זמן הרבה יותר רגיש בנושאים האלו. ולכן צריך לקחת את כל הדברים האלה ואת כל הנושא של תמיכה, במיוחד מאנשים מבוגרים יותר בחיינו, אנשים בוגרים במשפחה שלנו, בערבון מוגבל, ולא לתת לו להשפיע עלינו יותר מדי. מיד אחרי זה יש גם עולות לנפטון, אנחנו בכלל הופכים להיות רגישים, אנחנו יכולים להיפגע מאוד מאוד בקלות. אז החל מ-9 בערב, אפילו 8 בערב, לשים לב ולדעת שאנחנו הרבה יותר רגישים, ולקחת הכל בפרופורציה. זהו, שיתחיל לנו אחלה של סוף שבוע, שיהיה לכם כיף, שיהיה לכם טוב, שתיתנו את הבטריות שלכם, כולנו, וגם עד ג'ורג'יה, ותודה שהקשבתם. נתראה מחר, להתראות.